מי מאיתנו לא חולם על שיפוץ הבית המושלם? אנחנו מדמיינים את התוצאה הסופית, רואים תמונות מדהימות, מתכננים, אבל אז החלום הזה פוגש את המציאות. ומה שקורה שם, במפגש בין העולם של התכנון היצירתי לעולם של הביצוע בשטח, זה לפעמים שדה קרב. היום אנחנו נצלול בדיוק לקונפליקט הזה, וננסה להבין אם יש דרך לגשר בין שני העולמות האלה. והנה השאלה הגדולה. זאת שעמדה בלב ליבו של דיון סוער בין מעצבים לקבלנים, איך בעצם גורמים לכל החלקים האלה, לחזון, לתכנון ולביצוע, לדבר באותה שפה. בואו נתחיל מהצד של אלה שאוחזים בעפרון, בצד של התכנון. אז ככה, בצד אחד של הזירה עומדת המעצבת. היא זו שרואה את הפוטנציאל, את האסתטיקה, את מה שהבית הזה יכול וצריך להיות. התפקיד שלה, חשוב להבין, הוא לא רק לבחור צבע לקיר, הוא לדחוף את הגבולות, לאתגר את מה שקיים, ובעצם ליצור חלל שהוא ייחודי ומושלם עבור הלקוח. ואז מגיע הרגע הזה שלפעמים שובר את הלב. המעצבת מגיעה לשטח עם תוכנית מבריקה, משהו שהיא עבדה עליו שבועות, והמילה הראשונה שהיא שומעת היא לא. אי אפשר. התסכול הזה, הקיר האטום הזה שהיא נתקלת בו, הוא בעצם שורש של כל כך הרבה חיכוכים. והשאלה היא, למה? למה זאת תגובת ברירת המחדל כל כך הרבה פעמים? אחת המטאפורות הכי יפות שעלו בדיון הזה היא בדיוק זאת. המעצבת היא כמו מנצחת על תזמורת. היא לא חייבת לדעת בעצמה איך לבנות קיר גבס או להתקין אינסטלציה, אבל היא חייבת, פשוט חייבת, לזהות כל צליל מזויף. התפקיד שלה זה לוודא שכל הנגנים, האינסטלטור, החשמלאי, הרצף, כולם מנגנים ביחד בהרמוניה כדי ליצור סימפוניה מושלמת. ולא, אתם יודעים, סתם רעש צורם. יפה. אז אם המעצבת היא המנצחת, מי הנגנים? בואו נעבור לצד השני של המתרס, לאנשי הביצוע, לקבלן, לאינסטלטור, לאיש המיזוג. אלה האנשים שצריכים לקחת את התווים האלה מהנייר ולהפוך אותם למשהו פיזי, למבנה יציב, בטוח, שעובד. והפרספקטיבה שלהם, טוב, היא שונה לגמרי. ואולי מה שמסכם את התסכול שלהם בצורה הכי חדה וקולעת, זה משחק מילים קטן, אבל כזה שאומר הכל. שימו לב להבדל הדק, אבל כל כך משמעותי, בין שני הביטויים האלה. כן, מעצבת פנים הופך בקלות למעצבנת פנים. אות אחת קטנה, צדיק, ניהול, שמשנה את כל הסיפור. ומאחורי ההומור הזה, האחד הזה, מסתתר המון תסכול. מבחינת אנשי השטח, לפעמים העיצוב המורכב, היצירתי, הוא פשוט מקור לעצבים, לבעיות, לכאב ראש אחד גדול. המשפט הזה הוא פשוט קלאסיקה בענף הבנייה, ויש לזה סיבה טובה. הוא מסכם בצורה מושלמת את הפער. מה שנראה כמו קו אלגנטי ויפה על תוכנית אדריכלית, יכול להפוך בשטח לסיוט של ממש. סיוט לוגיסטי, מבני או תקציבי. וזה לא סתם תחושות באוויר, כן, מדובר בבעיות אמיתיות מהשטח. למשל, כשמעצבת מתכננת 3 ברזים מורכבים בתוך קיר צר במיוחד, האינסטלטור לא חושב רק על האתגר הטכני של הרגע, הוא חושב על האחריות שלו. מה יקרה כשתהיה נזילה בעוד שנה? או כשאיש המיזוג מתבקש להתקין מערכת שעולה פי 2 רק כדי להסתיר אותה בצורה מסוימת, הוא חושב על הכיס של הלקוח. בסופו של יום הם מרגישים שהאחריות על כל תקלה עתידית נופלת כולה עליהם. אבל אתם יודעים, הקונפליקט הזה הוא לא רק על צינורות, חוטים ובטון. מתחת לכל זה מסתתרת בעיה הרבה יותר עמוקה, הרבה יותר כואבת. מהר מאוד הדיון הזה גולש מהשאלות הטכניות לשאלות המהותיות. השאלה האמיתית היא לא רק אם אפשר לבצע משהו, אלא מהם האינטרסים שמניעים כל אחד מהצדדים. וכאן אנחנו מגיעים לנושא הרגיש מכל, כסף ואמון. וזו חברים השאלה הנפיצה שעלתה שם ופשוט חשפה את העצב הכי חשוף של הענף הזה. מה קורה כשהגורם שאמור להיות בצד של הלקוח המייצג שלו, מקבל כסף גם מהצד השני? הבעיה עם עמלות, וזה לב העניין, היא שהן פשוט רע על המערכת היחסים. הן יוצרות ניגוד אינטרסים מובנה. פתאום השאלה היא לא מה הכי טוב ללקוח, אלא מאיפה אקבל את העמלה הכי גבוהה. וברגע שהחשד הזה, אפילו רק החשד עולה לאוויר, האמון, כל הבסיס של הפרויקט פשוט מתחיל להתפורר. בתוך כל זה, אחד הקבלנים סיפר את הסיפור הזה, וזה היה כמו משב רוח רענן. זה מראה איך מערכת יחסים מקצועית אמורה להיראות, בנויה על כבוד, על אמון, בלי שום אינטרסים נסתרים. אותו מפקח הבין עיקרון בסיסי. כדי להיות נאמן ללקוח ב-100%, הוא לא יכול להיות חייב שום דבר לאף אחד אחר בשרשרת. זאת המשמעות האמיתית של יושרה מקצועית. טוב, אז אחרי שהצפנו את כל הקונפליקטים, את כל הכעסים והחשדות, הדיון עבר לשלב הכי חשוב. איך פותרים את זה? איך יוצאים מהמבוי הסתום הזה ומתחילים לעבוד ביחד? ופה קרה משהו ממש מעניין. למרות כל המחלוקות, שני הצדדים הגיעו למסקנות דומות מאוד.
כולם הסכימו שהמפתח הוא תקשורת, אבל לא סתם תקשורת, אלא תקשורת מוקדמת. במקום שהמעצבת תנחית תוכנית סופית וגמורה, צריך להכניס את אנשי הביצוע לתמונה הרבה יותר מוקדם. לקיים פגישות משותפות, ואולי הכי חשוב, למנות גורם ניטרל אחד שינהל את כל התזמורת המורכבת הזאת. הייתה הסכמה כמעט גורפת שהדמות הכי חשובה בפרויקט היא אותו מנהל פרויקט או מפקח. אבל לא רק בתפקיד הטכני שלו. התפקיד העיקרי שלו הוא להיות מתרגם. מישהו שיודע לתרגם את השפות השונות שמדברים באתר בנייה. את שפת העיצוב, את שפת הביצוע, את שפת הסיכונים ואת שפת התקציב. וזה מביא אותנו לתובנה אולי הכי חשובה מכל הדיון הזה. אולי המאבק הוא בכלל לא בין יופי לפרקטיקה, לא בין חלום למציאות. אולי הבעיה היא פשוט בשפה, במילים. המילה אי אפשר פשוט סוגרת את הדלת. היא יוצרת כל דיון. אבל מה אם נחליף אותה במילים אחרות? וכאן אנחנו מסיימים, עם האתגר הזה שהוצב בפני שני הצדדים. בואו נדמיין עולם שבו במקום להגיד אי אפשר, איש המקצוע אומר זה אפשרי, הנה הסיכונים, הנה תוספת העלות והנה גם חלופה. עכשיו הכדור אצלכם, מה מחליטים? זה שינוי קטן בשפה, אבל כזה שיכול לשנות תעשייה שלמה. וזה לא רק אפשרי, זה פשוט הכרחי.